לפני שאני חוזרת ללייב, אני רוצה להגיד משהו קצר. תראו, חלק מזה שאנחנו כעוסים, מאוכזבים, סובלים, חלק סובלים, חלק פחות, זה... יש לי המון טיפים לתת, אבל אני אגיד לכם משהו. חלק מהעניין הזה של כל מה שאמרתי בהתחלה, זה כי אנשים מצפים. חבר'ה, אל תצפו מאף אחד לכלום. לא מחברים מהצבא, לא מחברים קרובים, בטח לא ממשפחה. כואב לשמוע, אבל אמת. כי אז זה גורם לפערים. ציפיתי ממנה, ציפיתי ממנו, כשלו. ואז אתם, מהפיור שהיה לכם, מהתום לב שהיה לכם, הפכתם לגלות אמת בבני אדם שהיו עבורכם עולם ומלואו, וראיתם שכגודל הציפייה, גודל האכזבה הגיע. אז הכל עניין של גישה. אם מראש לא תצפו, לא תתאכזבו, וגם לא תגלו עולם שאתם לא רוצים לגלות. פרצופים שאתם לא רוצים לדעת שאותו אדם או אותו אישה יכול לצאת מהם. זאת אומרת, אם תצפו מהם ולא קרה, פתאום מתגלה פרצוף שלא הייתם רוצים לדעת שהוא קיים, הייתם רוצים להישאר בתום לב שלכם. אז אל תצפו, ככה תוכלו לקום בבוקר, ליהנות מהטבע, לשתות קפה בכיף, ופשוט ליהנות מכל רגע בחיים שלכם. ולזכור, אושר זה רגעים כמו כל דבר בחיים, הרגשה היא לא עובדה. יש הרבה נרקיסיסטים ואנשים שלא שלמים עם עצמם שנכנסים לי ללייב וכותבים לי כל מיני דברים, דו-כותבי, דברים כאלה. לא. זה שבכיתי לפני 10 דקות כי כאב לי ואז פתאום רקעתי ושמחתי, זה לא אומר שאני צריכה, אם בכיתי, להיות בדיכאון כל היום. ממש לא. הרגשה היא לא עובדה. פעם אחת אתה יכול להיות שמח, פעם אחת כועס, פעם אחת עצוב, פעם אחת... הרגשה היא לא עובדה. וחבר'ה, ציפיות בקריות, לא לצפות ולא לחשוב שאם זה דם מדמכם,